או היא מן הקשות שבשבת, להיזהר בה בכל דקדוקיה וחלקיה. עמוד צד יגדלת, עמוד צד, אמנם זה לא צד, זה בורר, זה לא צד. בורר, צד את מה שאתה רוצה לאכול. זה צד, זה לא צד, זה צד בעניין. טוב. צד בעניין. תראה כמה. טוב, הלאה. בורר, זה צד בעניין. היה להם איזה ג'ירף כזה מיותר, כאילו יותר מדי ג'ירפות ביד החיות, הרגו אותו ואת אותו לעריות. בין 18 חודשים. הרשעים האלה לא מרחמים על אף אחד. הפלסטינים מרחמים, אבל אסור לשחוט שאתה יהודי. דווקא הוא קשר. הוא קשר. טוב, הלכה א', בכבוד, איתמר. בורר פסולת בתור אוכל אפילו בידו אחת, ואפילו כדי לאכול על תא. חייב. אבל אם בורר אוכל מתוך פסולת, אם בורר בכלי המיוחד לברור בו חייב, ואם בורר בידו, אם לאכול אחר זמן חייב, ואם לאכול על תא מותר. כל שהוא בורר לאכול לאחר שעה, חשיב בורר לאחר זמן ואסור. ואם בורר לסעודה שמתחיל בו אחר פחות משעה מותר, אף על פי שהסעודה שאוכל בו נמשך לסחייתו בו הרבה שעות מותר. טוב. כתוב מסובך את זה, לא? מסובך. בואו נראה איך להתיר את הסבך. בורר פסולת מתוך אוכל. אז צריך לדעת, בורר, מלאכת בורר זה אחד מלמדת אבות מלאכות שהיה במשכן, ומי שעושה את זה בשבת, אז הוא חייב חטאת, ובמזיד חייב סקילה. אם הוא יודע, ועדים והתראה, אז הוא חייב סקילה. בעדים, בלי התראה, זאת אומרת, אם לא היו עדים והתראה, אבל הוא עושה את זה במזיד, אז חייב קראת. כמו כל חילול שבת במזיד. אז מלאכת הבורר. אז הבן איש חי יסביר פה לכמן את כל הפרטים, שנראה בעזרת השם, אבל הכללים קודם כל, שעליהם מתחייבים, או שהכללים, האופנים שמותר, אז צריך לדעת שיש שלושה אופנים שמותר לברור בשבת, ואם הוא יברור בצורה אחרת, אז הוא עלול להגיע על ידי איסור תורה. מהם האופנים שמותר לברור? זה סימן איל, כחלי איל משולש. איל. איל, קודם כל, א', אוכל. קודם כל אנחנו מתעסקים רק עם האוכל, אנחנו לא מתעסקים בכלל עם הפסולת. לא תיגע בו יד בפסולת, כי סקול יסקל. מי שבורר פסולת, אז חייב סקילה. אז אנחנו מתעסקים רק עם האוכל. וגם כשאנחנו מתעסקים עם האוכל, רק ביד ולא בכלי. וכשאני אומר כלי, אני מתכוון כלי המיוחד לברירה, כמו נפה, כברה, קנון ותמחוי, אלו כלים שמתעסקים איתם, שהמטרה שלהם זה לברור. לא מתכוון עכשיו לכף ומזלג וסכין. כף, מזלג וסכין, כל הדברים האלו, הם לא נקראים בשביל בורר, הם לא נקראים כלי, הם נקראים יד הריכטה, כמו יד ארוכה שלך. במקום שאתה תברור את האוכל ביד, אז אתה בורר את זה עם כף, עם מזלג. כמו שביד מותר, אז גם בכף מותר, אין הבדל. אז אני עושה את זה בשביל שלא יהיה, שהיד לא תתלכלך. דרכי נימוסין, אז זה מותר. זה הדבר השני, היוד שביד ולא בכלי. והדבר השלישי שצריך שיהיה לאלתר. זה השלושה הדברים שמותר לברור בשבת. מה זה נקרא לאלתר? אז באמת ההלכה הזאת היא עמומה. לא התפרש כל כך מה זה נקרא לאלתר. הבן איש חי כתב כאן שלאלתר זה אם הוא בורר לסעודה שמתחיל בה תוך שעה, לא יותר משעה. אבל באמת יש ראשונים שציטטו שלאלתר זה רק סעודה שאתה מתעסק בה. זאת אומרת שבתוך הסעודה אתה בורר, אתה כבר בתוך הסעודה, ואז אתה בורר את האוכל מתוך הפסולת, ורק אז יהיה מותר. אבל אם אתה תברור אוכל מתוך פסולת, גם אם תברור לתוך חצי שעה, או שלושת רבעי שעה, אסור. ככה יש ראשונים שסוברים, ולכן דעת מרן הרב עובדיה בחזון עובדיה, שלאלתר זה נקרא סמוך ממש, כמה דקות.
כמה דקות סמוך. אלא אם כן, האישה יש לה, ברוך השם, הזמינו הרבה אורחים, בניך כשתילי זיתים שמו לשולחנך, היא לא יודעת, יש הרבה דברים שצריך לברור, כמו באופן שיש אורחים ויש כמות גדולה של הכנת האוכל, אז בזה הוא אומר, תוך חצי שעה. לא יותר מחצי שעה. אבל אם זה סתם ככה ברגיל, אז לא לברור לסעודה, אלא אם כן היא יודעת, זה ממש סמוך. כמו למשל, לפעמים האישה יודעת, נגיד בשעה 10, הבעל מגיע מבית הכנסת. אז היא רוצה להכין את הסלטים, רוצה להכין את המיני אוכלים. ולפעמים נתקלים בדברים שצריך לברור אוכל מתוך פסולת. אז היא יודעת, בשעה 10 הוא מגיע, ב9:30 היא מתחילה להכין את האוכל. יש פעמים שהיא צריכה לעשות ברירה של אוכל מתוך פסולת. טוב, בסדר, אוכל מתוך פסולת ביד לאלתר מותר. אבל לפעמים הבעל התעכב שם בשיעור תורה, הוא לא בשעה 10, הוא בשעה 10:30. אז נמצא שהיא בוררת לא לאלתר. הברירה היא לא לאלתר. לכן דברים ששייכים כשיש דברים באוכל שיש בזה בעיה של ברירה והאופן שמותר זה רק אם היא תעשה את זה לאלתר, אז היא תחכה שהיא תראה את בעלה עטור בטלית מגיע, יודעת, הנה עכשיו סמוך ונראה מיד לנטילת ידיים, אז לברור, אז לעשות את הדברים האלו. אבל אם לא, אז לא להסתמך על היתר שבן איש חי כותב כאן, שתוך שעה זה נקרא לאלתר, כיוון שזה ספק בתורה. כיוון שאם אדם ברר אוכל מתוך פסולת, ביד, אבל זה לא היה לאלתר, זה איסור תורה. זאת אומרת, צריכים את שלושת התנאים בשביל שיהיה מותר. אם חסר אחד מכל סממניה, חייב מיתה. אם חסר אחד מהתנאים האלו, ברר אוכל מתוך פסולת לאלתר, אבל בכלי. או ברר פסולת מתוך אוכל לאלתר, ביד, אבל פסולת מתוך אוכל. אחד מהשלושה דברים האלו, אז עלול בכלל לסבך את כל העניינים. הופך לך את זה ממותר לאיסור דאורייתא. לכן צריך להיזהר ולא לברור אלא סמוך ממש לזמן הסעודה. הלשון של הרב זה כמה דקות אם אני זוכר. או פה או בהליכות עולם. הנה. היתר בברירת אוכל מתוך פסולת בחזון עובדיה בחלק ד'. שבת חלק ד'. גם בהליכות עולם זה גם בחלק ד'. כל הלכות שבת בבן איש חי. אז זה בגימל דלת. גימל זה מבראשית עד ויחי. זה הלכות קידוש, הדלקת הנר, מוקצה. עד ויחי שזה הלכות מלבן. וכל המלאכות, זה מתחיל משמות עד הלכות ראש חודש, משמות עד פקודה. כל החלק דלת של הלכות עולם זה בעיקר על הלכות שבת, מלאכות שבת. שנה השנייה. שנה השנייה. על הבן איש חי. איך? וכל השאר זה מי... זאת אומרת, הליכות עולם, שבת, ג' ד' זה שבת. ג' זה יותר קידוש, הדלקת הנר, מוקצה, הלכות דיבור בשבת, זה הג' ד' זה המלאכות. אוהל, צד, בורר, מבשל, טוחן, מכה בפטיש, הלכות חולה בשבת. זה הלכות, זה בחלק ד'. אבל בחזון עובדיה הוא פרס את היריעה יותר. אבל הוא כותב את אותם הדברים גם כן. הוא כותב, היתר בברירת אוכל מתוך פסולת שצריך להיות לאלתר, הכוונה היא שיהיה סמוך לסעודה ממש. ואם בני הבית מרובים וצריכים זמן ניכר לברירת מאכלם, יכולים להקל לברור תוך חצי שעה קודם הסעודה. יכולים להקל. אבל אם היא אכילה מועטת, יברור סמוך ממש לסעודה, דקות אחדות לפני כן, ולא קודם. זה אומר, מספר דקות, לא קודם. סלט שעושים קלפים את המלפון, במצב. אנחנו לא קוראים לזה ברירה. דרך אכילה ככה. וזה יש משהו... מקלף את המלפון. נכון, מקלף, דרך אכילה. זה לא בורר. בורר, שגם לא בורר בכלל. סלט, אני למשל שהייתי קטן, זה עושה סלט, אז הייתי... כשאתה מקלף, אתה מזלג, שם את הבצל בצד, כן, לא יכול להיות. זה לא ברירת... זה בורר? כן. אבל... מה זה תוך כדי ארוחה? תוך כדי ארוחה, יש לי בתוך הצלחת, מלפפון, עגבנייה, פלפל ובצל, ואני לא רוצה את הבצל, אז אני מוציא את הבצל. אסור לעשות ככה, כי בשבילך הבצל הוא פסולת.
תכף אנחנו נראה את זה, תכף נראה את זה בהמשך. גם אם שמתו בצל? כן. בצל. בצל או בצל? אתה בצל בצל? אם אני מעביר למישהו אחר, זה בסדר? אם בשבילו זה אוכל, בבקשה. לא, אתה יכול לקחת? לי זה פסולת, לא זה אוכל, אני יכול להוריד לו? בשבילו זה אוכל? לא, אז שהוא ייקח את זה. לא, יש עניין שהוא ייקח? עוד לא היה. יש הרבה שקורה בסעודת שבת, לפעמים אומרים, אין לי כוח, והם מוצאים את זה, אז אמרו, תופסים את זה פה. זה תופס או שזה לא? לילדים זה ככה. הוא יוכל? אני יוכל. הוא יוכל? אתה תאכל מזה? כן. אתה קח, תביא, שים לי את זה. בדעת שהוא לא רוצה את זה. זה כמו במצב... אבל לגבי בצולת. בשר, שיש לו שומן. לא, אז שהוא ייקח את זה. מי שרוצה שייקח את זה. לא, להציל אותו מאיסור. כדי להציל אותו מאיסור, לא כי... כן. אז אתה תיקח. מי שרוצה לאכול, שבשבילו זה אוכל, הוא ייקח את זה. הוא ייקח, אבל הוא כבר הוציא, אבל... אה, הוא הוציא, אתה רוצה להציל אותו מאיסור? מה שהוציא, לא יודע אם זה יעזור. הוא הוציא את זה בצלחת... בשר, של שומן, מה שאתה מוציא את זה בשר, של שומן. לא יודע אם זה לא יעזור, למה? והראיה... פעלת פה, לא חושבת. ודאי, כמו שנראה בהמשך. מה הדין? בן אדם שברר אוכל מתוך פסולת לאחר זמן. ברר בבוקר אוכל מתוך פסולת. נגיד, היה לו פה מלפפון, עגבנייה, פלפל ובצל. הוא לא רוצה את הבצל, בשבילו הבצל זה פסולת. אז אמרנו שצריך לקחת רק את המלפפון, העגבנייה והפלפל. בסדר, אז הוא לוקח את זה, אבל צריך לאכול לאלתר. הוא אמר לו, אני מכין את זה בשביל עוד שעתיים. אסור. הוא עשה ככה, ברר. אחרי שהוא עשה את הכל, נמלח, בא לי לאכול עכשיו. הוא מתקן את מה שהוא עשה? או שהוא לא מתקן את מה שהוא עשה. למה הוא לא עבר על ברירה? אבל מלאכת מחשבת עשרה תורה. ובשעה שהוא ברר, מה הייתה דעתו? להשאיר. להשאיר את זה לאחר זמן. אז זהו, מלאכת מחשבת, עשרה תורה. זה ביחיד, אבל אם היו איתו עוד כמה אוכלים, יכול להיות שהם יצילו אותו מהדבר. הם לא יצילו אותו, כי זה כל תלוי בו. לא, אבל עכשיו אני אומר, כמו שאתה אומר לאלתר, אני אומר לאלתר, אני רוצה לאכול את זה. זה נראה בהלכה ג' את הסלט אני רוצה לאכול עכשיו, אני לא רוצה לאכול את הבצל. כן. אתה לא יכול להוציא את הבצל. תאכל את מה שאתה רוצה. כן, לא סלט בצל. איך? הצלחת, כן, אין בעיה. לא תאכל צלחת. מה זה? נראה בהמשך. הסתבכנו. מי אמר? לא, תמיד לך עושים. פעם שלמדנו, מה? אפשר לשים את זה בצד, בוא נכון. לא, אם אפשר נגיד כמו אורך של האור. לא, או שלדעת. בדגים זה דרך אכילה. הדגים לא ישנים כמו לא. אשכנזים ישנים, אשכנזים. לא, כמו נקרתי בתואר. הם ישנים עם עיניים פתוחות. כתוב לה נעים. דבר, זה נעים. לא כתוב לסגיר עיני. לגבי כילוף, מותר לקלוף שום או בצל ביד או בסכין על מנת לאכול לאלתר, ואינו חשוב כבורר פסולת מתוך אוכל, שהועיל בדרך אכילה בכך מותר. אבל אסור לקלפם על מנת להניח לסעודה אחרת. גם ביצה, גם. אבל זה לא מצד... לא, נדבר על הזמן של חצי שעה, שעה. איזה זה לאחר זמן, גם בעצם? הוא לא כתב... אני לא יודע, ראיתי את זה בלכות יוסף. מוחם לכם, הרוון. אז תהיו חבר'ה, מה זה לא? תודה. טוב. בשיעור הבא בלי נדבר על הגרעינים האלו בתוך הצלחת, בלי נדר. אז זה מה שאומר רבי נשחי עכשיו, נראה את זה בהלכה א'.
בורר פסולת מתוך אוכל אפילו בידו אחת ואפילו כדי לאכול לאלתר חייב, כי זה פסולת. אבל אם בורר אוכל מתוך פסולת, אוכל מתוך פסולת, אז באיזה אופן מותר? באוכל מתוך פסולת? ביד ומיד. ידו ולאלתר, נכון? ביד ומיד. אז אומר רבי נשחי, אבל אם בורר אוכל מתוך פסולת, אם בורר בכלי, אסור, חייב. ואם הוא בורר ביד, תלוי, לאלתר או לא לאלתר? אז תלוי, אם זה למיד, מותר. ואם זה לאחר זמן, חייב. אז הוא אומר, ואם בורר ביד, אז אם לאכול לאחר זמן, חייב. ואם לאכול לאלתר, מותר. אז הוא לאלתר מיד, ישר לפה? וכל שהוא בורר לאכול לאחר שעה, זה נחשב בורר לאחר זמן ואסור. ואם הוא בורר לסעודה שמתחיל בה אחר פחות משעה, אז מותר. אפילו שהסעודה שהוא אוכל בה נמשכת את אכילתו בה הרבה שעות, מותר. זה לא משנה. לא משנה כמה זמן הסעודה תיקח לו, גם אם ייקח 8 שעות. וגם אם זה מנה אחרונה? עכשיו, הסעודה מתחילה עוד חצי שעה והמנה האחרונה תוגש עוד שעה. הכל יהיה תלוי בדרך אכילה. אם הרגילות היא להכין את זה, להכין את זה לפני הסעודה, כי באמצע הסעודה אין רגילות להכין, אז מאותה סיבה, למה היתרנו לברור ב... הסיבה שהיתרנו לברור בידו לאלתר, זה בגלל שזה לא נקרא כבורר, זה נקרא דרך אכילה. אז גם זה יהיה מותר, אם ככה הדרך, אם ככה הרגילות. אבל גם מה שאנחנו אומרים חצי שעה, זה לא הלכה למשה מסיני חצי שעה. הרב אומר אפילו מספר דקות. חצי שעה זה רק כשבני הבית מרובים, ויש הרבה אוכל לברור, אז אני אומר חצי שעה. אבל אם אין בני הבית מרובים, אז הוא אומר מספר דקות. זה הלשון שלו. לברור סמוך ממש לסעודה דקות אחרות. מה שאמרנו מקודם, יש לו למשל... מציאותית. יש לו עלים של חזר, אותו כרפס, שחלק מהם רקובים ומעופשים. אסור לברור את הרקובים מהטובים, אלא בורר את העלים הטובים על מנת לאכול לאלתר. אז הוא אומר, וכל זה כשהעלים תלושים מהקלח, אבל אם הם מחוברים בקלח והעלים הרקובים הם מבחוץ, אז מותר לבררם ולסלקם על דעת לאכול לאלתר. גם כאן הוא כותב לאלתר, שהרי הוא כקולף פרי מקליפתו. כן, אבל זה לא מציאותי לכל. למה לא מציאותי? כי בדרך כלל, שעה לפני אוכל, כשבאים מסדרים את הסלטים והכל. שעה לפני? כן, בדרך כלל. הוא אומר, אז תסדר את הכל. בוא נגיד אצלנו בבית שיוצאים לתפילה, בוא נתחיל. אז צריך לדעת שדברים שיש בהם משום בורר, אז לא להתעסק בזה שעה לפני. כן? סתם, אפילו ביצים, אתה לא יכול לקלף ביצים לפי זה. להוציא ביצים מהחמין לפני הסעודה או דברים כאלה. לפני אתה אוכל את זה בזמן הקרוב, חצי שעה רב הקל, סעודה גדולה. אם אנחנו עכשיו נכנסת שבת, אנחנו הולכים לבית הכנסת, מתחילים לקצות סלטים, להוציא את הקליפה מהביצים, זה לוקח. הולכים לבית הכנסת, הולכים. אז אתה הולך, אז אתה חוזר, אז למה שלא יתחילו משתם הולכים? חמש דקות לפני שאתם חוזרים יתחילו, עד ששלום עליכם וזה, רבע שעה, הכל מסודר. צלחת שיש בה אוכל ופסולת ביחד, מותר לקחת מזלג ולאכול את האוכל מהצלחת? כן. כן. לא ביד, אני אומר לך מזלג. מזלג זה יד. מזלג זה יד. מזלג זה יד ארוך. אבל בואו נראה מזלג. מזלג זה יד. אני רוצה להבין מה אני מבין. בא להוציא? יש לך גמבה, עכשיו אתה רוצה להוציא את הגרעינים ולדחוף את הגרעינים לפח. אז שם מתחיל להיכנס לפינה. של הברירה?
תוציא חתיכת פלפל, מה זה? פלפל? פלפל, לא? גמבה. פלפל גמבה. הוא דיבר על גמבה. זה לא פלפל? טוב, בוא נמשיך. אנחנו נראה, אתה אומר פלפל למה? הוא פלפל וגם גמבה? הוא גם הלך. אנחנו נגיע עוד לגרעינים בסעיף ה' ו' הלכה ב' הלכה ב' כל דבר, נו, חבוד כל דבר שאינו רוצה בו אתה לאכלו שהוא מורב עם דבר שרוצה אתה לאכלו חשיב אותו דבר שאינו רוצה בו פסולת אף על פי שבאמת הוא אוכל ואם רוב זה מתוך דבר שרוצה בו חשוב בורר פסולת מתוך אוכל דאסור גם בבורר לאכול לאלתר ולכן אם מעורבים חתיכות שני מיני דגים זה בזה והוא רוצה אתה במין אחד דווקא לבור מין שרוצה בו ממין שאינו רוצה בו כדי לאכול לאלתר ולא להפך לכן הדין תמרים שחלוקים בשמן וטעמן רוצה אתה במין אחד לבור ויקח מין הרוצה בו ואין אפשר לדעת זהב סעיף קטן ג' ויש מחמירים אפילו במין אחד שרוצה לברור יפה מאינו יפה או הגדולים מן הקטנים שיזהר גם בזה לברור מין שהוא רוצה בו אתה וגם בזה לא יברור ויניח לסעודה אחרת אלא כדי לאכול לאלתר או לאחר זמן פחות משעה כדין שני מינים הנזכרים לאל וטוב לחוש בזה לסברת המחמירים ואף על פי שרוב פוסקים סביר על לעולה כדין בורר במין אחד כן נראה דעת מרן ז"ל עם כל זה מאחר דרכה שאחרונים בזה נכון להחמיר והמקל יש לו על מה שיסמור על מה לסמור יפה מאוד הברייתא אומרת במסכת שבת שאם היו לפניו שני מיני אוכלים ככה התוספות גורסים שם כך גרס רבן מחננאל אז בורר אוכל ואוכל היו לפניו שני מיני אוכלים זאת אומרת בשני מיני אוכלים על זה אני אומר שהוא צריך לברור את האוכל ויוכל למה? כי כשיש לפניו שני מיני אוכלים והוא רוצה לאכול מין אחד מסוים והמין השני בשבילו זה פסולת אפילו שזה אוכל וזה אוכל כן אני לא רוצה את זה עכשיו אני לא רוצה האמת שגם בזה יש נחלקו יש דעות באחרונים מה זה נקרא שהוא לא רוצה לא רוצה לגמרי אף פעם הוא לא רוצה או שעכשיו אני לא רוצה אבל בכל אופן בדין של היו לפניו שני מיני אוכלים רואים שאפילו שזה אוכל וזה אוכל אם את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה אז מה שאתה רוצה עכשיו זה נקרא אוכל מה שאתה לא רוצה עכשיו זה נקרא פסולת ואסור לך להוזיז את מה שאתה לא רוצה עכשיו למשל יש לך דג טונה ודג מושט אתה רוצה את המושט אתה לא רוצה את הטונה אז אתה מוציא את הטונה ומשאיר לך את הזה זה כמו שאתה בורר פסולת מהאוכל אבל גם זה אוכל מה זה משנה או כמו שאמרת מקודם יש לו חתיכות של בצל או בפיצוחים יש לו בוטנים והתערבב לו שם גם גרעינים הוא רוצה להוציא את הגרעינים שיהיה לו רק בוטנים בכיס אז אתה בורר עכשיו נכון שזה אוכל וזה אוכל אבל זה נקרא בורר פסולת מתוך אוכל כי בשבילך עכשיו זה פסולת לכן מה תעשה? גם פה תברור רק את מה שאתה רוצה את מה שאתה לא רוצה תשאיר ואז יהיה אוכל מתוך פסולת יש אומרים, אבן ישחי כותב זה יש דעת, יש באחרונים שאפילו במין אחד יש בורר פסולת מאוכל אפילו במין אחד, כגון יש לך חתיכות עוף ואתה רוצה אחד מטוגן ואחד על המנגל לא, אני לא יודע אם אחד מבושל ואחד מטוגן אני לא יודע אחד יותר שזוף מהשני אתה רוצה לקחת, כן אתה רוצה לקחת, זה קטן יותר, זה גדול יותר אתה רוצה לקחת את הקטן יותר או את הגדול יותר או חלקים אחרים, כן אז בזה יש אומרים שיש בזה בורר אמנם הבן ישחי כותב וזה נכון לקחת את הדבר שאתה רוצה מתוך הצלחת הגשה הראשית טוב ודאי זה נכון זה ברור שתמיד אתה לוקח אם תמיד אתה לוקח את מה שאתה רוצה אז זה טוב לא להתעסק עם מה שאתה לא רוצה להתעסק עם מה שאתה רוצה זה בכל התחומים זה תמיד להתעסק תמיד עם מה שאתה רוצה בכל התחומים אז כאילו עכשיו אם אני אשם משהו בשביל שם מישהו משהו בצלחת ואני לא רוצה את זה, הוא להחזיר את זה, אז זה בעיה, לא? לא, אבל הוא לא בורר, הוא בורר עכשיו, שמת לו חתיכת עוף. חתיכת עוף היא עומדת בעינה, היא לא... היא מעורבבת פה עם חתיכות אחרות. מותר לו להגיד לך, אני לא רוצה, תיקח את זה בחזרה. זה כן. העניין הוא, כשזה מעורב עם כמה חתיכות, ואתה רוצה עכשיו, אתה רוצה, נגיד, יש כמה חתיכות שאתה לא רוצה להביא את זה לפני האורחים. אתה רוצה לשמור את זה לסעודה שלישית. רוצה לשמור לסעודה אחרת. אתה רוצה להוציא אותם עכשיו, שיהיה רק את החתיכות האלו.
אז אתה בורר, זה אסור. אז תיקח לצלחת את מה שאתה כן רוצה. רגע, יש לי תרמית של דגים. הגשנו את זה בערב שבת, נשאר איזה שתי מנות בפנים. אני לא רוצה לשים את כל המגש בפנים את המקרר. אני רוצה להוציא את הדגים לצלחת. אני אשכן גם אומר לך, מה הבעיה? עכשיו, אם מישהו בעיה לקחת את המקרר אותם לצלחת, להכניס אותם למקרר? לא, כאן, אבל כאן... כן. אבל אתה נשאר דברים גם בתוך ה... לא משנה, אבל כל חתיכה היא עומדת בפני עצמה. אתה לא בורר כאן משהו. למה לא? כיוון שהחתיכות, זה לא ש... זה כמו ש... אני יודע, חתיכה, לברור חתיכה, לקחת חתיכה מחומוס, זה לא נקרא לברור חתיכה מחומוס, בגלל שזה בכלל לא פרופורציה. זה חתיכה כזאת גדולה, וזה גרגר חומוס כזה קטן. זה לא אותו דבר. אם היה לי פה גרגר חומוס ושועית, והם מעורבים, שייך הלשון תערובת, שייך בהם, אז כן, אני אגיד לך, אל תיקח את זה, תיקח את זה. אבל כשיש דבר שלא שייך בו בכלל תערובת, גם אם תערב אותו יום שלם, הוא לעולם לא יתערבב, בגלל שזה לבד וזה לבד. וזה לא שייך בכלל תערובת. נכון, אז אני לוקח את הדבר הגדול. אני לוקח את הדבר הגדול, את הדבר הגדול אני לוקח, ואני שם אותו בצלחת בפני עצמה. זה לא דין בורר. אלה, זה לא נקרא דין בורר. מה? אחרי שאני מוציא חתיכה אחת, יש לי 4 חתיכות דגים. אני מוציא אחת, לכאורה אני בורר מתוך 4. למה בררתי? הוצאתי אותו למדש אחר. לא, לא. זה לא נקרא לברור. מה זה משנה? זה לא נקרא לברור. לברור זה שאני לוקח את משהו שאני לא רוצה ומשאיר את משהו שאני רוצה. למה אני רוצה? זה נקרא בורר. יש לי פה הרבה חתיכות. אני בורר אוכל מתוך פסולת. את מה אתה בורר? אני בורר חתיכת דג. אין לי ברצון. מה אתה עושה בזה? מה אתה עושה בזה? מה אתה עושה בזה? סמרי, מותר לי להכניס חתיכת דג למקרר בשבת? יש בזהב מלאכה? לא. לא, זה לא נקרא בורר. בורר זה כשהיה לי פסולת שאני לא רוצה אותו, ואני מוציא את האוכל, אני מוציא את הפסולת כדי שישאר לי פה לפני האוכל. זה האיסור, זה הבורר הקלאסי. בורר שאני צריך את האוכל. אז גם בבורר אוכל, הכל הוא בשביל שאני רוצה פה עכשיו שישאר לי פה משהו, כשאני בורר אוכל, למשל, אני בורר אוכל, ואני בורר את זה לאחר זמן. למה? כי אני רוצה את זה עכשיו כדי שאחר זמן אני אוכל את זה. זה הבורר, אבל כשאני, יש לי פה לפניי שתי חתיכות דג, אני לוקח חתיכה דג ומכניס למקרר. זה תדון וזה מצד טלטול דג בשבת, אם מותר או שאסור. איזה בורר, איזה בורר? מכניס את זה לתוך קערה. לא מוקצה. מכניס את זה לתוך קערה, כדי לסגור ולשים את זה במקרר שישאר. איזה בורר יש פה? שלקחתי. לא. בורר, אם היה לי הרבה חתיכות של דגים, והוצאתי מתוך החתיכות הדגים שמעורבות, באתי לפניי, אני ככה מסתכל, מעביר ראשון ראשון, לא זה, לא זה, לא זה, זאת. עכשיו את זאתי אתה לוקח, זה נקרא עכשיו שאתה בורר. היא מעורבת מים חתיכות של דגים. אתה לוקח אותה ואתה מוציא אותה, אומר זאת, אני שומר לעצמי. זה בורר, לאלתר יהיה מותר, לאחר זמן יהיה אסור. אבל כשיש לפניי, כל הדין הזה של בורר שאנחנו נראה, בורר הכוונה היא שיש פה תערובת של מינים שמעורבים. או חתיכות דג שאנחנו אומרים שבכמה סוגי דגים יש תערובת, אז אם יש כמה סוגי דגים בתבנית ואני בורר, זה כשהם מעורבים ואני בורר אחד, אז שייך תערובת. אבל כשהם לא מעורבים, אלא כל חתיכה היא בפני עצמה, עומדת בפני עצמה. ואני מחליט שאני רוצה את זאת, או שאני רוצה את זאת. זה לא נקרא שאני בורר, אני פשוט לוקח אותה וזהו, זה לא בורר. אני שמתי צלחת של קציצות, תפוחי אדמה, בשר. כן, הכל מונח לפניך ככה בשולחן. בצלחת אחת. כן. סיימנו את הארוחה, אני מחזיר כל דבר לפוסה שלך. כן, אין בזה בורר. אין בזה, ו... מה לי עוד? כן, משבת לחול, לא? של... אני עושה פה הגמות. לא יודע אם אני אגור פה עוד עוד. מה קורה? רגע. מה? אני רוצה להגיש לאדם חמין. בורר לו ביצה, בורר לו זה, בורר לו זה, ואומר, יא, עזוב, אני לא רוצה לך. אומר לו, עזוב, כך, כך, מביא לו. יש לי בזה דין של בורר? לא. אוכל. הוא לא, הוא אומר לך, אני לא רוצה. אה, תיקח. עזבתי בורר לו. אחרי שבררת? אני מוציא לו ביצה, מוציא לו תפוח אדמה, מוציא לו בשר, מוציא לו אוכל. שרועית, ומגיש מלפניו. נו. בטרח אצלי בשבת.
בטח זה היה ברור. הוא אומר לך, אני לא רוצה. מה הבעיה? אין מצב שהייתי אומר. אני לא חכמים. גם כך תנסה, תטעם קצת, תראה אם... זה ממשיך במשפטים. אתה ביררת אוכל מתוך אוכל? אם אתה לא תוכל, אני אוכל את זה כל השבוע. ונתת לי ואמרת לך לא? לא לך. אין מציאות כזאת. זה שאלת שר. לא, הוא דן בזה בהלכה ג' וסתם אם הוצאתי ולבאתי לבן אדם והוא לא אכל את הכל, יש בזה גם? אוכל? לא, אין בעיה. הוא מחשבת, מה הבעיה? מה הבעיה? הוא אוכל מותר. הוא מרגיש שהוא סבל. מה הבעיה? רק, אם זה, אם אתה בורר, אם אתה בורר ואתה יודע בבירור שהם לא יאכלו. אתה יודע בבירור, הם לא יאכלו מזה, זה הרבה. מה, לא נגיש לפניו? תגיש לפניו מה שצריך. עוד הבריות, מה? לא, אדם, נגיד אכלנו בסוד הזה, זה מצוי הרבה. אנחנו אוכלים סלטים, אוכלים קצת קציצות לפני קצת זה, ואז מגישים את החמין, בבוקר. ואז יש מראש שתיים, שלוש, אומרים, אז זה, אני לא רוצה. זה הייתה אומר, לא נגיש לפניו משהו. בסוף הלכה ג', אז רבי נשחי כותב שמה, אם ברר אוכל שיעור קערה אחת מלאה, כדי להביא לפני האורחים לסעודה לאלתר. הוא ברר אוכל מתוך פסולת. ובזמן שהוא ברר, אז הוא יודע בוודאי שהם לא יאכלו כל מה שהוא מניח בקערי, אפילו שליש ממנה. ורק הוא מוכרח לברר כל כך לצורך מילוי הקערה בשביל כבוד האורחים, כי בושה להביא לפניהם קערה חסרה. מה הדין? אז אומר רבי נשחי, בסוף דבר, צידדתי בסיעתא דשמיא להתיר בזה, דחשבינן ליה לכולה קערה צורך אותה סעודה, ובהיתר עשה. ככה לדעתו, שבהיתר עשה. אז לא להתחשב במה שאני אומר. אבל? להגיש לפניהם. מה? להגיש לפניהם. בקושי הפעם הם רצו לרוץ. תביא לי הליכות עולם חלק ד'. תגיד להם מה שאתה אומר, אבל אחר אותו כמה שפי יבוא לך. נראה לי שהרב חלק על הבן נשחי בזה. אם מה? ג' ד' זה אוכל דג ביום דג. אה, יפה. בהליכות עולם, אז הרב כותב, אם באו אליו אורחים בשבת, לא כמו הבן איש חיים, הוא מחמיר. אם באו אליו אורחים בשבת. כן, אחת מההלכות שהרב מחמיר יותר מהבן איש חי. אם באו אליו אורחים בשבת והוא בורר ומניח לפניהם אוכל מתוך פסולת, לא יברור להם קערה מלאה כשיודע שהם לא יתעמו אלא קצת ממנה. שנמצא שמה שנשאר בקערה נברר שלא לאלתר, אלא יעשה לפי השערתו, מה שראוי לאורחים לאכילה ולא יותר. אבל מה עם עין צרה, כבוד האורחים? תגיד להם, העין שלי לא צרה, ולא זה, יש הלכה, בעין רחבה, מה? עין רחבה. בשבת קודש, איפה כל הדברים? אני אין מה פתאום. הוא צודק, זה הלכה שלא נתן את זה, אני לא יודע אם עשים מעט. זה לא יודעים. אין בעיה, תשים הרבה. באופנים שמותרים. אם אין אופנים שמותרים, אז אין מה לשים. אם יש לי מגירת פירות באס, מוכרת, ואני רוצה להוציא עם צלחת מכובדת של פירות. אני יודע שהוא לא יאכל 8 בננות. בסדר, אתה צריך לברור פה פירות בשביל זה. אתה לוקח מכל הבא ליד, מנחה לעשבחים, מוציא תפוחים. ואם יבוא לו לאורח לאכול. ואם יבוא, שיבוא. מוציא תפוחים, מוציא תפוזים, מוציא בננות, מה זה משנה? אבל לא לאכול, מה? להתבייש לבקש. מה? הכל באותה מגירה. בסדר, אתה צריך לברור בשביל זה. יש פה תפוז, אני לוקח תפוז, אני לוקח עוד... אתה לא בורר. זה נמצא ביחד. יופי, אתה לא בורר. לוקח תפוז, לוקח זה, לוקח זה, לוקח זה. זה לא נקרא לברור. למה לא? לברור זה לא נקרא. לברור זה כשאני מוזיז אחד, לוקח את השני, זה נקרא לברור. אבל אם אני מסתכל ככה, אני מסתכל. לא. אם אני לוקח את מה שאני רוצה, זה לא נקרא לברור. לברור זה כשאני לוקח משהו מלמטה, כי את זה אני רוצה ולא את העליון. אבל יש לי תפוח למטה. אז אני צריך להזיז לזה שאני אקח אותו, נכון? כן. זה לברור. בדרך כלל זה. מה אני עושה? ואז בזה, אם אתה יודע שהאורח לא יאכל, אז תיתן לו רק את מה שזה. הרבה כך הוא לא יאכל. אני עכשיו רוצה לאכול. אתה מותר לקחת את הפוח ככה?
אתה לוקח את מה שאתה רוצה מתוך מה שאתה לא רוצה. לא, הוא בפנים, אני שם בשביל זה, אני צריך להזיז ולהגיע אליו. להזיז בכל מקרה. אני רוצה לבוא לזה עכשיו. איך תגיע? איך תגיע? הוא לא יכול לזה, הוא לא יותר מדי לשים את זה. אם היו מונחים לפניו בקערה כמה מיני פירות, מינים ממינים שונים, והמין שחפץ בו מונח למטה, רשאי לסלק כל אלו שמונחים למעלה כדי שיוכל להגיע אל המין שלמטה ולתלו לאוכלו. מלבד? תביא לי... לא, זהו, מותר. תביא לי משנה ברכה לג' אבל גם אם לא... שאני תוצא, קטן תקרא. כן, לא. ודאי לי שהוא לא יאכל את כל מה? לא שאתה רוצה לאכול. נגיד דני עכשיו עשה שיעור בערב שבת אצלו בבית, אז הוא שם צלחות על השולחן, מכובדות. ודאי לא שלא יקחו את כל מה שצלחות. אז מה אתה עושה? יש לו דובדבנים בקערה. לא, אבל אם יש דובדבנים במגירה למטה, מתחת לתפוחים. אז הוא הוציא שני תפוחים, שם בצלחת, ומוזיז אותם, לקח כמה דובדבנים, וגם שם בצלחת, לקח שקדים ירוקים, שם בצלחת. הוא לקח מפה קצת, זיזיז לפה, לקח, שם בצלחת, צלחת. מה אתה רוצה? יפה, עכשיו הוא ברם כדי שיוכלו, נכון? גם כנראה... זה לא ברירה זה, זה דרך אכילה, להגיש, איך תגיש? איך תגיש? זה השאלה. תגיש את המגירה של הגבר על השולחן. אז זה השאלה, אני לא ברצינו. אם אינך בורר, אתה לא בורר. זה אוכל מתוך אוכל קודם כל. אוכל מתוך אוכל. אבל גם בשנה מינים. אוכל מתוך עמפניה. אוכל מתוך אוכל, אין לך בעיה לאלתר. זה לא לאלתר, אתה יודע שלא אוכל. אני עכשיו יש לי סתם ירקות, הבצל אני לא אוהב. אני מוצא, אני שם את זה בצד. זה לא צורך. אבל כשאתה מוציא מהמקרר, אתה לא שם בצד, אתה לוקח מה שאתה צריך. לא משנה, זה הכל קשור. זה הסלט, זה דוגמה אחרת, זה לא אותה דוגמה. אז הביאור הלכה, הביאור הלכה מדבר על זה. אבל זו הערה חשובה. הבנו, הבנו. נגמר בטריה, זו. שריה. שרקה. אומר הביאור הלכה, רק, כל זה לא שייך, כי אם כשהמינים מעורבים יחד, כל מין בחברו, ונתקן המין על ידי ברירת חברו ממנו. כשאתה בורר, אז אתה מתקן. מה שאין כן, כשמונח בקערה מין אחד על מין שלמטה ממנו, ואתה מוציא את המין שלמעלה כדי להגיע למין שלמטה ממנו, לא שייך בזה תיקון שיהיה נקרא מלאכה שצריכה לגופה. יש תיקון, לא הבנתי מה זה. אתה לא מתקן פה כלום. אין פה, כשיש לי תערובת של בוטנים עם גרעינים. עכשיו אני לא רוצה את הגרעינים, אני רוצה לסלק פה את הגרעינים. אז כשאני מוציא את הבוטנים, אז אני תיקנתי פה משהו. אני רציתי בוטנים לבד, תיקנתי אותם. זה אוכל אבל. מה? זה אוכל מתוך אוכל. רגע, תיקנתי. נכון, רגע. לא רוצה להבין מה זה תיקון. איך אפשר להבין? שנייה. כשיש בוטנים וגרעינים מעורבים, ואני מוציא את הגרעינים מהבוטנים, נכון שזה אוכל וזה אוכל, אבל למדנו שבבורר, גם בשני מיני אוכלים, יש בורר. כי אם הגרעינים בשבילי עכשיו זה פסולת, אז זה פסולת. ואסור לי להוציא את הגרעינים מתוך הבוטנים. אני אוציא את הבוטנים מהגרעינים. לכן, תוציא את הבוטנים מהגרעינים. וגם זה רק בתנאי שתאכל לאלתר. כמו כל בורר אוכל לאלתר. אבל כי עכשיו היה פה... היה פה בוטנים שבשבילי הם לא טובים, כי הם מעורבים עם גרעינים, ועל ידי שבררתי אותם מהגרעינים, אז תיקנתי אותם, וכיוון שתיקנתי אותם, אז טוב, אז יש פה שם בורר, יש פה שם של מלאכה, בורר, אבל בתנאי שתוכל לאלתר. אבל כשיש לי מגירה מלאה פירות,
תפוחים ותפוזים, ואני רוצה להוציא מלמטה את התפוח, כי התפוזים מכסים אותו. מותר לי להוציא את התפוזים כדי להגיע למטה לתפוחים, כי זה לא שיש לי פה מין שהוא מקולקל, אני רציתי פה מגירת תפוזים לבד. זה לא שאני בררתי פה, אני רציתי סך הכל להגיע לתפוחים למטה, לא תיקנתי פה משהו כמו שאני בבורר מתקן. לכן בזה מותר, ואומר הביאור הלכה, אפילו איסור דה רבנן אין בזה. זה לא מלאכה. מה השאלה? מה כל השאלה של... פשוט שמותר, מה המקום לשאלה בכלל? הוא שאל, עניתי לו. לא, אני שואל שאלה. אני שואל. בפרשת השבוע כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, לך רד לעם. אנחנו ככה יורדים לעם, אנחנו לא גבוהים כמוך. אבל פשוט להבהיר לשואל, מה המקום לשאלה בזה? אני רוצה להבין. לא, הוא היה לו מקום לשאלה, אז הספר. מה המקום לשאלה? היה לי קשה. מה, תסביר לי. אולי להבין כמה שאלה. לא להגיש. לא להגיש יותר מדי. אתה רוצה דיבור, זה לא יחשב להתאר. לא, זה כנראה אם אתה צריך לקלף, או אתה צריך לעשות דברים שכן בשייך בהם ברירה. אז ודאי, כמו שיש לפניך, למשל, יש לך אשכול של בננות, וביניהם יש טובות ויש לא טובות, ואתה רוצה להגיש רק את הטובות, אז אתה מוציא את הלא טובות, אסור לך להוציא את הלא טובות, אז אתה צריך לקחת רק את הטובות מהלא טובות, זה בורר אוכל מתוך פסולת. אז בסדר, מותר, אבל בתנאי שיהיה לאלתר. אם זה לא יהיה לאלתר, אסור. ואם הלא טובות יש בהם קצת האכילה? לא משנה, אף על פי כן. הרב הוא כתב שאפילו שהן ראויות לאכילה בשעת הדחק. אני אגיד, מסל, כמו שאנחנו עושים שיעור, מגיש. עכשיו, אני לא, כנראה שלא יאכלו, אבל עדיין, זה כאילו זה ציבור. זה לא אנשים, זה לא בדם, זה ציבור שאתה רוצה כאילו לכבד אותם. אז מה, אתה תעשה את הברירה או לא תעשה את הברירה? אז בלי לברור, תכין מערב שבת, תכין מיום שישי. לא יכין. יש לך 2-3 שקובים, אתה לא תוציא אותם, אסור לך להוציא אותם. כן, זה משהו אחר. אם עושים את זה ככה. אז אוכל להוציא אותם גם כשאתה אוכל לבד. הוא לא מדבר, הוא לא מדבר על שקובים בתוך העם. אם יש דברים שאתה יודע שאתה צריך לברור, תכין ביום שישי. אבל איזה ברירה יש פה, כבוד הרב? עכשיו ממש. במודעות רשמה. איזה בורר יש לך? דברים של בורר. מה שאין בורר, אין בורר. על מה שבורר... הכל נקי, הכל נקי. עושה תשבו. 450, אני רואה. אף לא נעשה רואה. לא, ו... ביום שישי, ביום חמישי הזכרנו שבמסורה, בתנ"ך, כתוב 3 פעמים ונשמע. אחד כתוב בפרשת השבוע, ונשמע פתגם המלך, ונשמע קולו בבואל הקודש. זה בפרשה שלנו. ונשמע קולו בבואל הקודש. יש בפרשת משפטים שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, ויש במגילת אסתר ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מדינות מלכותו כי רבה היא. כתוב במדרש שחנניה, מישאל ועזריה, הם אמרו לנבוכדנצר, אמר להם שיבואו לעבוד הצלם. אז חנניה, מישאל ועזריה אמרו לו, אדוננו המלך, מה שאתה תצווה עלינו במס, בארנונה, אנחנו מוכנים לעשות. אבל בדברים שהם שייכים לענייני שמיים, את וכלבה שווין. אתה והכלב אותו דבר. כמו שכלב, ככה הלשון של המדרש. שחנניה, מישאל ועזריה אמרו לנבוכדנצר, הוא באמת היה כלב בסופו של דבר. לא צריך להגיד את וכלבה, היו אומרים לו, אתה כלב. אבל ככה הלשון של המדרש. שחנניה, מישאל ועזריה אמרו לו, בדברים של מיסים וארנוניות, אנחנו מוכנים לשמוע עליך. בדברים ששייכים לעבודת השם, למצוות השם, את וכלבה שווין. אנחנו לא נשמע עליך, תצפצף כציפורים המצפצפים בקולם. זה כמו תוכי שיעשה ציפציף, זה לא יזיז לנו. את וכלבה, כי פשוטו ממש, לא צריכים לסנגר על נבוכדנצר. כלבתה. זה כלבתה. את, בכל אופן, ככה הלשון של המדרש. וכתוב במדרש שאדם שמבטל את הרצון שלו מול רצון השם, זאת אומרת, אם באמת אדם כובש את הרצונות שלו מול רצון השם, אז הוא זוכה, ככה המדרש אומר, שכשהוא יתפלל, אז הקדוש ברוך הוא ישמע על התפילה שלו. אם אתה מבטל את הרצון שלך, הקדוש ברוך הוא ישמע את התפילה שלך. אז לפי זה, אז מובן טוב המסורה. כתוב במסורה, ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מדינות מלכותו. הם, חנניה, מישאל ועזריה, אמרו לו,
אדוננו המלך ונשמע פתגם המלך, אתה רוצה שאנחנו נשמע את מה שאתה אומר, ונשמע פתגם המלך אשר יעשה? בכל מדינות מלכותו. מה שאתה תגיד במדינות מלכות שלך על מיסים וארנונה, אנחנו מוכנים לשמוע. אבל בדברים אחרים, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. אנחנו שומעים רק לקדוש ברוך הוא. ומי שעושה ככה, אתה יודע מה הוא זוכה? שנשמע קולו בבוא אל הקודש. שכשהוא יבקש משהו מהקדוש ברוך הוא, אז נשמע קולו בבוא אל הקודש, אז הקדוש ברוך הוא ישמע לו. גם כן יקשיב לו לתפילות שלו. רב שלום שבדרון, המגיד הירושלמי, הוא סיפר שהוא היה פעם בארצות הברית, וקרא לו איזה רב אחד. הרב הזה היה רב של בית חולים שם, והוא אמר לו, יש לי משהו, יש לי סיפור מעניין בשבילך. הוא סיפר לו שבהזדמנות אחת, קראו לו לרב בית חולים, איזה נערה צעירה, יהודיה, סיפרה לו שאח שלה עבר תאונת דרכים קטלנית, ועכשיו זה הרגעים האחרונים של החיים שלו. אז צריך לבוא להגיד אתו שמע ישראל, וידוי. אז הוא מיד בא, רב בית החולים, מיד בא, רואה, יושב שם איזה ילד מרוסק, כולו מחובר למכשירים, מלא צינורות, והמכשירים ככה קופצים. אז היא תוך כדי הסערה שלה, שלה בוכה וזה, היא אומרת לו, לרב, שאבא שלה, הוא נמצא בבית אבות לא רחוק מפה, וצריך ללכת לספר לו. אבא שלה בכלל לא יודע שהבן עבר תאונת דרכים כזאת קשה. אז הוא הלך, אז אמרו טוב, מי ילך לספר לו? הרב של בית החולים, לך תספר לו. הוא אמר, אני הייתי צריך ללכת לספר לאבא. החליטו שמקום לספר לאבא, אז יביאו אותו לבית החולים, לקצר את התהליך. הביאו אותו לבית החולים, והתחילו להכין אותו, אומר לו שהילד שלו עבר תאונת דרכים, והמצב קשה, והוא רואה שהאבא נשאר אדיש. לא מזיז לו. אמרו, תשמע, צריך פסיכיאטר דחוף, הבן אדם, או שהוא אף פעם לא היה לו שכל, או שעכשיו, תוך כדי, לא שמת לב, והוא כבר קיבל איזה משהו בזה. הרב ראה שהוא לא מבין, אמר, תשמע, אנחנו נביא אותו ליד המיטה, אם הוא יזהה את הילד, טוב, אם לא, נגיד לו, הקרנה, הקטונת בן חי, אם לא, תשמע, זה... הכניסו אותו לחדר שם, לטיפול נמרץ, מראים לו את הנער, והאבא מסתכל, אמר, טוב, בסדר, אני הולך. הרב אומר לו, תגיד לי, אתה קרה לך משהו, זז לך משהו, שבכלל לא היה לך משהו בפנים. תראה, זה הילד שלך. אז אמר לו, תקשיב, תקשיב. אומר לו, תשמע, אני, כשהייתי בצעירותי, הייתי ברדין, העירה של החפץ חיים. והחפץ חיים חיבר את המשנה ברורה, ולפני שהוא פרסם את זה לרבים, אז הוא הוציא קבצים קטנים, וביקש מכמה, מקבוצה של בעלי בתים, שיקראו את המשנה ברורה, כי הוא אמר, הרי אני פרסמתי את זה בשביל הציבור, אז אני רוצה לדעת אם זה מובן או שלא מובן, אם זה לא מובן, אז מה, אלתי, אני צריך שזה יהיה מובן. אומר, ואני הייתי אחד מהקבוצה האלה שיושבים ולומדים את המשנה ברורה. וכשסיימנו, אז אומר, החפץ חיים ברך אותי בשתי ברכות. ברכה אחת הוא ברך אותי שאני אזכה לאריכות ימים ושנים, והברכה השנייה הוא ברך אותי שלא ימותו ילדיי בחיי. הוא אומר, אני סך הכל בן 76, ככה שהברכה הראשונה של החפץ חיים לא התקיימה, לא נראה שהוא הולך לעזוב את העולם בקרוב, והברכה, אם כן, מובטח לו שכל זמן שהוא חי לא ימות הבן בחייו, אז הוא יודע שזה העניין של שניות, ויהיה פה נס, הוא לא יודע איך, אבל יהיה פה נס ואין לו מה לעשות. תבואו תבשרו לי כשאני אהיה בבית אבות. והוא אומר, וככה היה, ככה הרב הזה מספר, הרופאים פשוט לא האמינו למראה עיניהם, אבל הנס קרה. והילד הזה קם על רגליו והיה לאחד האדם. זה מראה לך מי האיש החפץ חיים, מי שמבטל את הרצונות שלו, בטל רצונך מפני רצונו, מי שמבטל את הרצון שלו לפני הקדוש ברוך הוא, אז גם הקדוש ברוך הוא כביכול מבטל את רצונו ועושה את רצון האדם. זה ונשמע קולו ובואו אל הקודש. אם האדם אומר כל אשר דיבר נעשה ונשמע, אז גם הקדוש ברוך הוא יגיד לו ונשמע קולו ובואו אל הקודש. כשאתה תתפלל אליי, אז גם אני אשמע את הקול שלך. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אנחנו נדע מן הקשה אומר.